ערב שבת חזון, ערב תשעה באב. היום נרצח אחד מהקדושים והטהורים ששמו דביר יהודה, ויש איזושהי משמעות לשם דביר, שהוא בית המקדש, סבו הקדוש הרב הצדיק הרב ארלינג השם יקום דמו, שגם נרצח היה מתלמידי הישיבה. הגמרא במסכת מנחות בדף קי עמוד א' אומרת: לעולם זאת על ישראל, אמר רב גידל אמר רב, מזבח בנוי ומיכאל שר הגדול עומד ומקריב עליו קורבן. וזה מתייחס לדברי הגמרא: לעולם זאת על ישראל. זאת אומרת שיש פה איזה נצחיות שאין לה בטלה לעולם, והגמרא מדברת כאן על הקרבת הקורבנות, שגם בזמן הזה שאין בית המקדש, מזבח בנוי ומיכאל שר הגדול עומד ומקריב עליו קורבן. מה הקורבן שהוא מקריב עליו? אומר התוספות, דיבור המתחיל ומיכאל, מדרשות חלוקים. יש מי שאומר נשמותיהם של צדיקים, ויש מי שאומר כבשים של אש, והיינו דאמרינן ב-18 בעבודה, ואישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון. ומה כוונת התוספות? שאישי ישראל זה הולך על לקמן, ויש אומרים דקאי עד אלהיל, שאישי ישראל הולך על הלמעלה, והשבת העבודה לדביר ביתך ואישי ישראל. מה כוונת התוספות? שהתפילה הזאת ב-18 רצה השם אלוקינו בעמך ישראל ובתפילתם לתפילתם שהה, והשבת העבודה לדביר ביתך זה הרישה, ואישי ישראל זה המציאתה, ותפילתה מהרה באהבה תקבל זה הסיפה. השאלה אם ואישי ישראל הולך על המשפט והשבת העבודה לדביר ביתך, דהיינו שזו תפילה שיבנה בית המקדש בעזרת השם ונקריב שם קורבנות, ואז ואישי ישראל הולך על דלאל, שזו תפילה לעתיד, והשבת העבודה לדביר ביתך ואישי ישראל, דיינו וגם הקרבת הקורבנות. אבל פה בגמרא אנחנו רואים שאם הכוונה שמיכאל שר הגדול עומד ומקריב עליו קורבן היום, אילו נפשותיהם של הצדיקים, אז ואישי ישראל הולך על לקמה, דיינו והשבת העבודה לדביר ביתך פסיק, שזו תפילה שיבנה בית המקדש בעתיד, ואישי ישראל ותפילתה מהרה באהבה תקבל, זה הולך על ההווה, על התפילות שבהווה
ועל אישי ישראל שהם הקורבנות שמיכאל שר הגדול מקריב גם היום. מזבח בנוי ומיכאל שר הגדול מקריב עליו. וכך מובאת המחלוקת הזאת בטור בסימן קוף חף. תעיינו שם בסיפה. ואישי ישראל, אף על פי שאין עתה עבודה, מתפללים על התפילה שהיא במקום הקורבן, שתתקבל ברצון לפני השם יתברך. ובמדרש יש מיכאל שר הגדול מקריב נשמתן של צדיקים על המזבח של מעלה, ועל זה תקנו ואישי ישראל. ויש מפרשים אותו על שלמעלה ימינו, ומוסיף כאן הפרישה, ועל זה תקנו ואישי ישראל, כלומר אנשי ישראל. ואישי ישראל, הכוונה היא אנשי ישראל הנקרבים על ידי מיכאל, או יהיה הלשון אישי ריח ניחוח, כמו קורבנות ישראל. דהיינו נפשותיהם של ישראל שהם עצמם נקרבים על ידי מיכאל. בכל מקרה, ואישי ישראל הולך לפי הפשט הזה על ההווה. הגאון מווילנה אומר, על היסוד הזה של רצה השם אלוקינו, עמך ישראל רצה, אומר הגאון מווילנה, שזו הכוונה גם התפילה שאנחנו מתפללים ביעלה ויבוא. אלוקינו ולכבותינו יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה. וירצה, אומר הגאון מווילנה, וכנגד מה שאומרים בתפילה ואישי ישראל ותפילתם תקבל ברצון, קבעו לומר ביעלה ויבוא מילת וירצה. שהוירצה זה לא הולך על זיכרוננו ופקדוננו, אלא על וירצה זה עומד גם בפני עצמו, שמדבר על הקורבנות הללו, נפשותיהם של הצדיקים, שעומד מיכאל ומקריבים אותם, ומקריב אותם במזבח של מעלה. הגמרא במסכת ברכות בדף ממחה עמוד ב', הגמרא אומרת, ובשבת מתחיל בנחמה ומסיים בנחמה, ואומר קדושת היום באמצע. הכוונה היא לברכת המזון, שבין רחם נא לבין בונה ברחמה וירושלים אמן, בין זה לזה אומרים רצה והחליצנו. למה הגמרא מגדירה את התפילות הללו בברכת המזון ובשבת מתחיל בנחמה ומסיים בנחמה? אומר התוספות, בהתחלה הוא מביא את רש"י, פירש הקונטרס, לאו דווקא מתחיל בנחמה ומסיים בנחמה, אלא כלומר דאין צריך להזכיר של שבת לא בפתיחה ולא בנחמה אלא באמצע, אבל מתחיל ומסיים בנחמת ירושלים כמו בחול, כמו ביום חול, שביום חול אומר רחם וחותם בבוני ירושלים. אז מסביר הרש"י שיש שיטות כאלה, שבאמת גם בשבת אין נוסח שונה מאשר הנוסח שלנו היום של רחם נא ובונה ברחמה וירושלים אמן, ובאמצע רצה והחליצנו. ויש שמתחילים בנחמנו, דהיינו לא רחם נא השם אלוקינו אלא נחמנו השם אלוקינו, כך אומרים בשבת, ובנחמה ציון, וחותמים בנחמה ציון יראך, דהיינו לא חותמים בונה ברחמה וירושלים אמן, אלא חותמים בנחמה ציון יראך ובבניין ירושלים, ונותנים טעם לדבריהם דרחם, אבל לשון תחינה.
רחם נא, זה לשון תחינה, ואין אומרים תחנונים בשבת. אבל נחם אינו לשון תחנונים, אלא כמו וינחם על הרעה לעמך. פרשת כי תישא. ועל זה אומר התוספות ולא נהירה, דהכל משמע לשון תחנונים. גם נחם, גם נחמנו זה לשון תחנונים. אלא שמה? ואין להקפיד, באמת אין להקפיד על לשון תחנונים בשבת, אפילו יהיה ולשון בקשה. כדאומר בירושלמי דשבת בפרק הלוקשורים, דהיינו במסכת שבת בירושלמי בפרק הלוקשורים, מה הוא לומר רואינו, זוננו, פרנסינו בשבת? הרי גם זה בקשות. אמר לו, תופס ברכות ככו, ומנהג שטוטו, המשנה ברכה של חול. אומר הירושלמי, מה שחכמים קבעו בברכות, גם אם זה לשון בקשות, זה בסדר. אומרים את זה בשבת. ולכן לפי השיטה הזאת, רחם ונחם, רחמנו ונחמנו, זה אותו דבר. גם אם נגיד ששניהם לשון בקשה, אומרים בשבת, ואז ממילא אין הבדל בין הנוסח של שבת לנוסח של יום חול. אומר הגאון מווילנה, מה ההבדל בין רחם לנחם? אומר את זה הגאון מווילנה בספר ישעיהו בפרק י"ב פסוק א', שרחם זה בעת צרה. בשעת צרה אומרים רחם, נחם זה לאחר הצרה. אם כך אומר הגאון מווילנה, למה יש שיטה שאומרים בשבת במקום רחם נא אומרים רחמנו, סליחה, במקום רחם נא אומרים נחמנו, למה בשבת דווקא? אומר הגאון, בפני שהשבת היא מעין לעתיד לבוא. מזמור שיר ליום השבת, מזמור שיר ליום שכולו שבת ומנוחו לחיי עולמים, מעין לעתיד לבוא. וכיוון שהשבת היא מעין עתיד לבוא בגאולה העתידה, אז כבר בשבת יש מקום להגיד נחמנו, שזה לאחר הצרות, ולא רחם, שזה בעת צרה. ולכן אנחנו מסיימים ברצה ואחריצינו, והרינו השם אלוקינו, בנחמה ציון עיריך, ובביניין ירושלים עיר קודשך. הגאון מוסיף שהשבת היא בבחינת אב, וימי החול הם בבחינת אם. בנושא הזה נשאיר את זה ככה, כל אחד יבין מה שמבין. אבל מה שנוגע לנו בנגלה, אז הדבר פשוט, שבת היא אישות. אנחנו אומרים ויום השביעי משבח ואומר מזמור שיר ליום השבת. בתפילת שבת בבוקר בשחרית, לקהל אשר שבת מכל המעשים, ביום השביעי נתעלה וישב על כיסא כבודו, תפארת אתה ליום המנוחה, עונג קרה ליום שבת. זה שיר של יום השביעי, שבו יום השביעי משבח ואומר. מה זה יום השביעי משבח ואומר? שבו אנחנו משבחים ואומרים. מה זה יום השביעי? יום השביעי הוא אישות. ששת ימי המעשה
הם בבחינת מקבל, כמו האישה שהיא מקבלת את ההיריון, כמו האישה היא שבבחינת מקבל. וכתוב בפסוק, רחם אב על בנים, ובהם כתיב, כי איש אשר אמו תנחמנו. כי הזכר מקבל את הנקבה, כי איש אשר אמו תנחמנו, ולכן בשבת שייך לשון נחמה, אף על פי ששת ימי המעשה זה האם. ואילו ששת ימי המעשה הם מקבלים את הזכר, כמו שבתהילים אומרים, כן, שכל יום ראשון בשבת, שני בשבת, שלישי בשבת, שכל ימי השבוע מתייחסים לשבת. בפסוק בפרשת שלח, בפרק י' ד' פסוק א', כתוב, ותישא כל העדה ויתנו את קולם ויבכו העם בלילה ההוא. אחרי חטא המרגלים גאה העם בבכייה. אומרת הגמרא במסכת תענית בדף כ"ט עמוד א', ויבכו העם בלילה ההוא, אמר רבא, אמר רבי יוחנן, אותו היום תשעה באב היה. יש גרסה, אותו הערב תשעה באב היה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני קובע לכם בכייה של דורות, בכייה לדורות. חרב הבית בראשונה וכן בשנייה. אומר הרמב"ן, ויבכו העם בלילה ההוא כי לעת ערב, הרמב"ן פרשת שלח, כי לעת ערב באו המרגלים באוהליהם כאשר הלכו מלפני משה, ובבוקר השכימו וילינו כולם על משה ואהרון וכולי, ואמרו רבותינו במסכת תענית, הם בכו בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. שואל הרמב"ן, ולא ידעתי מאיזה רמז שבפרשה הוציאו זה. הרי בפסוק סך הכל כתוב, ויבכו העם בלילה ההוא. אז מנהלן הוציאו חכמים, רבי יוחנן ורבא, מאיפה הם הוציאו בפסוק שזה מתייחס לבכייה לדורות? כך שואל הרמב"ן. מתרץ הרמב"ן, אבל מקרא מלא הוא בתהילים כובב, פסוקים כ"ד כ"ז, וימסו בארץ חמדה ולא ימינו לדברו, וירגנו בעליהם ולא שמעו בקול השם, וישא ידו להם להפיל אותם במדבר ולהפיל זרם בגויים ולזרותם בארצות. אולי ידרוש זה מפסוק למד א', ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה. דהיינו שזה כבר פסוק בפרשה, יאמר ותפכם כאשר אמרתם לבז יהיה בבוא עת פקודתם, כי אני פוקד עוון אבות על בנים. וכשאתה קורא את דברי הרמב"ן אתה משתומם. הרמב"ן שואל, איפה המקור בפסוק בתורה? ומה אומר הרמב"ן? הפסוק הוא לא בתורה. אולי איפה הפסוק? בתהילים. בסוף אומר הרמב"ן, אולי בכל זאת מצאתי בפסוק למד א' בפרק י"ד, ותפכם אשר אמרתם לבז יהיה, הכוונה היא תפכם לעתיד שפוקד עוון אבות על בנים. ונשאלת השאלה, מה כל כך היה חשוב לרמב"ן שהמקור לדברי חז"ל
שאותו ערב הייתה בחייה לחינם וכך תהיה בחייה לדורות? מה היה חשוב לרמב"ן שזה המקור שלו יהיה בפסוק בתורה? מה רע בפסוק בתהילים? על זה אפשר לתרץ ולדייק מה שכתוב בגמרא הזאת שהבאנו מקודם. אמר רבי יוחנן, אותו ערב, אותו היום, תשעה באב היה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, אני אקבע לכם בחייה לדורות. אמר להם הקדוש ברוך הוא. יש פה אמירה ישירה של הקדוש ברוך הוא. לכן היה חשוב לרמב"ן למצוא את המקור בפסוק בתורה. וכמו שכבר אמרנו כמה פעמים על משה רבינו, שמשה רבינו שכינה מדברת מתוך גרונו, והבאנו לא פעם את הרב מבריסק בספר שמות, בפרשת שמות, שזה הפירוש שמשה רבינו הנבואה שלו הייתה באספקלריה מהירה, שכל מה שהוא שמע וראה הכל הוא העביר כמות של זה, הוא לא היה צריך להוסיף מהבנתו. לא כן הנביא, שאר הנביאים שראו בחיזיון, בחלום, והם צריכים להסביר מהבנתם, להוסיף על הדבר הזה. דוגמה לדבר, הרשב"א במסכת קידושין בדף ה' עמוד ב', כשהרשב"א מדבר על עדי ראייה שמעידים מה היה, מספיק שהם ראו דבר מסוים ויכולים להוסיף באומדנה דבוכח, אומדנה דבוכח מדעתם על מה שהם ראו. זה כמו הנבואה של כל הנביאים. ויש עדי קיום, עדי קיום של קידושין, שהם לא יכולים להוסיף מדעתם, הם חייבים לראות את הכל כמות שהוא. וגם אם הם ראו משהו ומתוך זה הם מבינים שהיו קידושין, זה לא עדי קיום. זה בדיוק ההבדל בין הנבואה של מוישה רבנו לנבואה של כל הנביאים. ולכן כיוון שחז"ל אמרו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, הכוונה היא שכינה מדברת מתוך גרונו של משה, לכן חייב להיות פסוק בתורה שיבטא את העניין הזה של אתם בכיתם, אתם בכיתם בכייה לחינם של חינם, ואני ולכן תפקו בכייה של דורות. רבותיי, אבל לאיזה בכייה של דורות אנחנו מדברים? על איזה בכייה לדורות? על מה? אנחנו מבינים את זה שהכוונה היא לגלות וחורבן בית המקדש. אומר הרמב"ן, והבאתי אותם עתה שידעו את הארץ ידיעה בלבד, לא שירשו אותה לדורות. אומר הרמב"ן שמה זה הבכייה לדורות? לא מדבר על חורבן הבית, לא מדבר על הגלות העתידה, הוא מדבר על דור המדבר, שזה הבכייה לדורות. זה לא תואם את דברי הגמרא. במדרש רבה בפרשת שלח לך, בפרק פרשה י"ח מדרש כף א' בסוף, יותר נכון פרשה כף בסוף, אתם בכיתם בכייה של חינם לפניי, אני אקפה לכם לילה זה בכייה לדורות. ומן אותה שעה נגזרה גזרה על בית המקדש להיחרב. זאת אומרת שדברי רבי יוחנן בגמרא מתאימים לדברי המדרש, כדי שיגלו ישראל לבין האומות חורבן הבית והגלות העתידית, שכן הוא אומר וישא ידו להם להפיל אותם במדבר ולהפיל זרם בגויים ולזרותם בארצות, בתהילים קובב, אותו פסוק שהרמב"ן מביא, נשיאות יד כנגד נשיאות קול. אז המדרש מדבר במפורש שאותה בכייה לדורות, בגלל הבכייה של חינם,
הכוונה היא באמת לדור החורבן, לבית ראשון ובית שני, לחורבן הבית, לגלות. אבל ברמב"ן אנחנו רואים לא כך. ברמב"ן אנחנו רואים שהבחייה לדורות, הכוונה היא לאותו דור המדבר, שזמה זה נקרא בחייה לדורות, כי הקדוש ברוך הוא לא הכניס אותם לארץ ישראל, והבאתי אותם עתה שידעו את הארץ ידיעה בלבד, אבל לא שירשו אותה לדורות. אולי הכוונה והבאתי אותם שידעו ידיעה בלבד ולא שירשו אותה לדורות, הכוונה היא לאותם דורות שנכנסים לארץ, שזה בכל זאת יש לזה זמן לגלות. אומר המאירי במסכת תענית, שם במשנה בגמרא, שחמישה דברים יראו לאבותינו באותו היום, בטת באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. כמובן זה דור המרגלים. ומה אומר המאירי אחרי זה? שהוא ליל ט' באב, ואותה הלילה, בראשוני יש הרבה פעמים, דיברנו על זה, נקבה זכר, ואותו הלילה צעקו ובכו בחייה של חינם, והוקבעה להם לדורות שנגזר על כל אותו הדור שלא ייכנסו לארץ. איך זה לדורות? הרי זה הפך, זה לאותו דור. לאותו דור שלא ייכנסו לארץ. איך זה הופך להיות לדורות? אפשר להסביר את זה על פי המהר"ל. בנצח ישראל בפרק ח'. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר המהר"ל בפרק ח' בנצח ישראל, דיבור המתחיל וכאמר בט' באב שבחו בחייה של חינם והקדוש ברוך הוא קבע אותם בחייה לדורות, עניין זה עמוק מאוד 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 מאוד, כי כאשר הוציאה מארץ מצרים על מנת לתת להם את הארץ, אילו באו אותם שיצאו ממצרים אל הארץ, היו עומדים שם לעולם בארץ. אם אותו דור שיצאו ממצרים היו נכנסים לארץ ישראל, דהיינו אותו דור של המרגלים, אם היו זוכים להיכנס לארץ ישראל, היו עומדים בארץ לעולם ולא היו יוצאים מהארץ בשום פנים ואופן, בשום מצב, ולא הייתה שום גלות עתידית. ולמה זה? מאיפה לוקח את זה המהר"ל, את הביטחון הזה שאם אותו הדור היו נכנסים לארץ אז לא היו גולים מהארץ? אומר המהר"ל, ודבר זה ביארנו בחיבור קבורות השם בכמה מקומות, כי היציאה של מצרים היא נצחית. הרי היציאה ממצרים היא ודאי נצחית. ואם היה היציאה ממצרים וביאתם לארץ מעשה אחד, דהיינו אם אותו הדור היו שיצאו ממצרים היו נכנסים לארץ ישראל, זה היה נחשב יציאתם ממצרים וכניסתם לארץ היה נחשב למעשה אחד. דהיינו שאותו הדור שיצאו ממצרים באו אל הארץ כאילו היה מעשה אחד, היציאה ממצרים והכניסה לארץ. כי השם יתברך הוציאנו ממצרים להכניס אותנו אל הארץ, וכשם שהיציאה היא מקיימת נצחית, דהיינו היא מתקיימת נצחית, כך היה גם נצחי ביאתם אל הארץ ולא היה ביטול לעולם. ובשביל שבחו בחייה של חינם ולא רצו להיכנס לארץ,
ונשבע הקדוש ברוך הוא שלא יביא אותו דור אל הארץ, רק דור אחר, אז מה זה נגרם לדבר הזה? מה היה התוצאה? שאז היה נחלק היציאה ממצרים מן הביאה לארץ. שהרי היציאה ממצרים היה בדור המדבר, והכניסה לארץ היה כבר בדורות הבאים, אז אי אפשר לראות את זה כמעשה נמשך אחד, ולא היה מעשה אחד. ואז דווקא היציאה היא נצחית, מטעם אשר ביארנו בחיבור גבורת השם באריכות. ומה ביאר שם המהר"ל? המהר"ל מבאר שם שהיציאה ממצרים הייתה על ידי ניסים ונפלאות של יציאה מן הטבע, וכל דבר שהוא רוחני יותר, שהוא פחות טבעי, כל דבר כזה הוא יותר נצחי, כי רק הגשמיות יש לה פחת, אבל הרוחניות יש לה נצחיות, שהייתה על ידי ניסים ונפלאות יוצאים ממנהגו של עולם, כך היא נצחית כניסתם לארץ. אבל לא כן ביאתם אל הארץ בדורות הבאים, שיש לו ביטול והפסק. דהיינו, זה בדיוק מה שאומר המאירי והרמב"ן, שאם נגיד שהפשט ברמב"ן כמו במאירי, שהבחייה לדורות הכוונה היא שאותו דור לא נכנסו לארץ, וזה נחשב לבחייה לדורות, מדוע? מפני שכיוון שאותו דור לא נכנס לארץ אלא נכנס דור אחר, אז אני לא יכול לראות את הכניסה לארץ כהמשך במעשה אחד ליציאתם ממצרים. ואז ממילא כניסתם לארץ יש לה מציאות של בטלה, שבטל בעתיד על ידי גלות וחורבן. מה שאין כן, אם היו נכנסים באותו דור לארץ, היה המשך של היציאה, הכניסה, וכמו שהיציאה אין לה בטלה עולמית, שהרי היא למעלה מן הטבע, יציאה מגדרי הטבע, יותר רוחנית, ככה גם כניסתם לארץ היה הבחינה הזאת. וכך דייק גם הרב מבריסק, הגריז, בספר שי לתורה על פרשת שלח בעמוד קמ"ב, על אותם פסוקים שמביא הרמב"ן, ששם כתוב בפסוק כ"ג בפרק י"ד, דהיינו בתורה, בהמשך נראה, אם יראו את הארץ אשר נשבעתי לאבותם וכל מנעציי לא יראוה. מה זה כפילות הלשון הזאת בפסוק בפרשת שלח בפרק י"ד פסוק כ"ג? אם יראו את הארץ, שמדבר על דור המדבר אשר נשבעתי לאבותם, וכל מנעציי לא יראוה. אז אומר הרב מבריסק, אמנם נראה דמה שאמר אם יראו את הארץ קי על אלו שחטאו במדבר וכל מנעציי לא יראוה, היינו דאף מה שיגלו אחר כך יהיה מטעם חטא המרגלים. ולפי מה שאמרנו זה פלאי פלאים. מה הכוונה מטעם חטא המרגלים? שכיוון שהם חטאו ולא נכנסו לארץ, הרי הכניסה לארץ של הדורות הבאים היא לא המשך של היציאה, וממילא אף על פי שהיציאה אין לה בטלה, אבל אותה כניסה לארץ שנכנסו עם יהושע, לצערנו יש לה, היה לה בטלה, כן? ויצאו לגלות בית ראשון ובית שני. אבל יש פה דיוק נוסף שרואים שיש קשר בין חורבן הבית לבין הגלות, שכך אומר המדרש שהבאתי לכם, ומן אותה שעה נגזרה על בית המקדש שתחרב, הכוונה יהיה חרב, כדי שיגלו ישראל לבין האומות. זאת אומרת שהתנאי שעם ישראל יצאו לגלות היה חורבן הבית, כי לא היה יכול להיות מצב שהבית יהיה בנוי על תילו כפי שהיה ועם ישראל יצא לגלות. לא יכול להיות מצב
של גילוי שכינה בארץ ישראל, במקום הקדושה הרוחנית העילאית של החיבור של אותו מקום, אותו קיתון שהקדוש ברוך הוא ביקש להיות כאן בעולם הזה, והוא בית המקדש ושכנתי בתוכם, אותו קיתון קטן כמו שאומר המדרש, שהקדוש ברוך הוא ביקש להיות כאן. המדרש אומר שהקדוש ברוך אומר לעם ישראל, נתתי לכם את התורה, לא לקחת אותה אני לא יכול להגיד לכם כי נתתי לכם אותה, אבל אני לא יכול בלעדיה. אז בכל מקום שאתם תעשו לי קיתון קטן כדי שאוכל לבוא לשרות ביניכם ולהיות קרוב לתורה שנתתי אותה עלי אדמות. לא יכול להיות מצב שהבית המקדש עומד ועם ישראל יצאו לגלות. ודאי שהבסיס לגלות היה חורבן הבית, שאז היה אפשר שעם ישראל יצא לגלות. בגמרא במסכת יומא בדף ת' עמוד ב', אומרת הגמרא, מקדש ראשון מפני מה חרב? מפני ג' דברים שהיו בו, עבודה זרה וגילוי עריות ושפיכות דמים, עבירות שהדין עליהם של יהרג ואל יעבור, ועם ישראל לצערנו עבר על העבירות הללו ולכן היה חורבן בית ראשון. אבל מקדש שני, אומרת הגמרא, שהיו עוסקים בתורה ובמצוות וגמילות חסדים, מפני מה חרב? מפני שהייתה בו שנאת חינם. בית שני חרב מפני שנאת חינם, היה בו הכל תורה, מצוות, גמילות חסדים, אבל הייתה בו שנאת חינם שגרם לחורבן בית שני. ללמדך, מסכם את הגמרא, ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. יש פה משוואה פשוטה, נכון? בית ראשון, בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, מה גרם לחורבן הבית הראשון? שלושת העבירות הללו החמורות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. מה גרם לחורבן בית שני? שנאת חינם, סימן ששנאת חינם שווה לשלושת העבירות הללו, נכון? זה הסיכום של הגמרא. ללמדך ששקולה שנאת חינם כנגד שלוש עבירות, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ויש להקשות, כל המשוואה הזאת הייתה נכונה אם אכן בית שני שווה לבית ראשון. אז אם בית שני שווה לבית ראשון, אז אם יש איזה כלי, איזשהו גורם שגרם לחורבן בית ראשון, ויש גורם שגרם, גורם אחר שגרם לחורבן בית שני, בגלל שבית שני שווה לבית ראשון, אז הגורמים הללו, החוזק שלהם, התקיפות שלהם, אותו חוזק, כי שניהם גרמו לחורבן בתים, שהבתים הללו שווים אחד לשני, נכון? אז המשוואה נכונה. אבל מה נעשה שהגמרא במסכת יומא בדף כ"א עמוד ב', הגמרא אומרת על הפסוק, בספר חגי פרק א', וארצה בו ואכבד, כך כתוב, אבל קרינם וארצה בו ואכבדה והיא כבדה. מה ישנה במחוסרי? למה בכתיב, חסר ה' ובקרי קוראים עם ה'? אומרת הגמרא, מה זה ה'? אלו חמישה דברים שהיו בין מקדש ראשון למקדש שני. היו דברים שחסרו בבית שני. מה היה חסר בבית שני? דבר אחד זה ארון הברית והכפורת והכרובים, זה דבר אחד. היה חסר האש ששכנה על המזבח כאריה שרבוץ, היה חסר שכינה, היה חסר רוח הקודש ואורים ותומים. אתם מבינים מה היה הבית השני? בלי ארון הברית, בלי קרובים, ששכינה מדברת מבין שני הקרובים,
בלי כפורת, מעל הכפורת, ששכינה מדברת מעל הכפורת. בלי אש שרבוצה על המזבח, בלי שכינה, בלי רוח הקודש, כמובן שהייתה שכינה, אבל במעלה אחרת. ובלי אורים ותומים. אז איזה מקדש היה? עד כדי כך שבפסוק בחגי, אותם שראו את בית ראשון וראו עכשיו את בניין בית שני, בפרק ב' בחגי, בנביא חגי, בפרק ב' פסוק ג', מי בכם הנשאר אשר ראה את הבית הזה בכבודו הראשון, ומה אתם רואים אותו עתה? הלא כמוהו כעין בעיניכם. אתם ראיתם בניין בית ראשון, מה אתם רואים היום? זה כאילו כלום. אז איזה מין משוואה הגמרא עושה? איזה מין משוואה? ששנאת חינם שהכול כנגד ג' עבירות? מה פתאום? בית ראשון היה יותר תקיף, עם ארון הברית, עם כרובים, כפורת, אורים ותומים, אש, מזבח, שכינה, רוח הקודש. אז בשביל זה, בשביל להחריב בית ראשון צריך מקל חזק, עבירות נוראיות, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. אבל בית שני לכאורה היה יותר נמוך ברמתו, אז אולי באמת שנאת חינם מספיק כדי להחריב את הבית הזה? כדי לתרץ את המשוואה של חז"ל, היינו יכולים לומר שנכון שבית שני חסר את כל הדברים הללו, אבל זה לא משנה, כי סוף כל סוף זה היה בית המקדש, הקדוש ברוך הוא שכן בתוכו, הקריבו קורבנות, והייתה קדושה לבית שני, כפי שהיה קדושה בבית ראשון, שהרי הרמב״ם בהלכות בית הבחירה בפרק ו' הלכת ת' ו' ות' ז' אומר שקדושת ירושלים לא בטלה לעולם, הכוונה היא קדושת ירושלים ובית המקדש, שנאמר והשימותי את מקדשיכם, שאף על פי ששוממין בקדושתן הם עומדים. אז הייתי יכול להגיד שעצם העובדה שבית שני היה בית המקדש, אז גם אם חסרו בו דברים מסוימים זה לא משנה, אבל העיקר הקדושה הייתה שמה, ולכן חז"ל עשו את המשוואה הזאת. היה אפשר לומר ככה, אפשר לומר גם נוסף, אפשר לומר שנכון שלבית שני חסרו חמישה דברים, אבל יכול להיות שלבית שני היה משהו שלא היה בבית ראשון, שהמשהו הזה אם נוסיף אותו לבית שני אף על פי שחסרו בו החמישה דברים הוא יהיה שקול כמו מה? כמו בית ראשון. מהו אותו משהו? זה גם היה בבית ראשון בכללי, רק הם עברו על העבירות האלה, אבל עקרונית היה. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא בדף ג' עמוד א', אתם זוכרים מסכת בבא בתרא, עידנה שמה בכותל שבנו השותפים, והגמרא מדברת שמה על ענייני אדריכלות. כדי לקצר נגיד דבר פשוט, כל כותל היחס בין הגובה לבין הרוחב, ככל שהוא יותר גבוה כדי להתקיים הבסיס שלו צריך להיות יותר רחב, או היום אנחנו יודעים באדריכלות, אנחנו יודעים נוסחאות אחרות, שאם בגובה הוא אחד אז בעומק הוא צריך להיות כפול שניים. אתם יודעים את זה? יש היום כל מיני, אתם קצת מתמצאים באדריכלות, לא? צריך להתמצא בכל. יש שתי שיטות לבניין של בניינים היום, או שחופרים באדמה אבל לא עמוק, ועושים אמבטיה, זה נקרא אמבטיה של בטון, והאמבטיה של בטון הזה היא מחזיקה את הבניין.
ישנה אפשרות נוספת שחופרים כאלה, יש מקדחות כאלה שמסתובבות, כן? מקדחות גדולות, ענקיות, שקותחים בתוך האדמה, מעלים את האדמה מבפנים ושופכים בפנים, שופכים את הבטון במקומות מסוימים, ועל זה, זה עמוק באדמה, וזה מחבר את הבית לחיבור שלו באדמה. הגמרא דנה שמה באותו רעיון. הגמרא אומרת שבבית ראשון היה כותל שהיה מבדיל בין קודש הקודשים לבין הקודש, קראו לזה המטרקסים, והכותל הזה היה רוחבו עמה, לכן קראו זה המטרקסים. אומרת הגמרא, בבית שני לא היה כותל כזה. בבית שני היו שתי פרוחות שביניהם היה עמה, וזה מה שהבדיל בין הקודש לבין קודש הקודשים. שאלת הגמרא, למה? למה בבית שני לא היה המטרקסים? אומרת הגמרא, תירוץ פשוט, כי קאי בתלתין קאי, תפי לא קאי. כותל כזה שרוחבו עמה יכול להתקיים מקסימום עם גובהו 30 עמה, אבל אם הוא יהיה יותר מ-30 עמה, הכותל הזה עם רוחבו עמה הוא פשוט טיפול. ידריך עלות. אומרת הגמרא, בית ראשון היה גובהו כמה? 30 עמה, ולכן כותל כזה יכל לעמוד ברוחב עמה בגובה של 30 אמה. אבל בית שני היה גבוה יותר מבית ראשון, ולכן אי אפשר היה לעשות כותל, כי ברוחב אי אפשר היה לתפוס יותר מקום, כי הכל היה באותו רוחב, באותה מידות כמו בית ראשון. מה שהיה שונה מבית ראשון זה רק הגובה, וכיוון שהגובה היה יותר מ-30 אמה, אז ברוחב אמה לא יכל לעמוד. דבר פשוט. אומרת הגמרא, ומנהלן דאבי גבוה תפי, מנהלן שבבית שני הבית היה גבוה תפי, דכתיב פסוק, גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון. כבוד הבית האחרון יהיה יותר מן הראשון. רבו שמואל ואמר לרבי יוחנן ורב לוזור, חד אמר בבניין, דיינו שכבוד הבית האחרון יותר מן הראשון בבניין, שהבית האחרון היה יותר גבוה מן הבית הראשון, שגובו של הבית האחרון, דיינו של בית המקדש, היה 30 אמה, סליחה 100 אמה, ושל הראשון היה 30 אמה. ואחד אמר בשנים, שבית ראשון אומר רש"י עמד 410 שנים, בבית שני היה מעד 420 שנה. ולמה אני מביא את הגמרא הזאת? כי אנחנו שואלים את עצמנו שאלה. רבו שמואל, רבי יוחנן ורב לוזור, אחד אמר בשונים ואחד אמר בבניין. ומה המקור? גדול יהיה כבוד הבית האחרון יותר מן הראשון. זה כבוד? על כבוד כזה אנחנו מדברים? שבמקום שהוא היה 15 מטר הוא היה 50 מטר, ובמקום לעמוד 410 שנים הוא עמד 420 שנה. זה כבוד? על זה אנחנו מדברים? זה כבוד ארצי. אנחנו מדברים על כבוד שמיים, כבוד שכינה. אז זה כבוד? את השאלה הזאת שואל המהר"ל. המהר"ל בחידושי אגדות על הש"ס, מסכת בבא בתרא, דף ג' עמוד א', אומר המהר"ל, כי אף על גב, כי בבית ראשון היה שכינה ואורים ותומים וארון ולוחות, ובמקדש שני לא היה זה. מכל מקום אמר גדול יהיה כבוד הבית האחרון יותר מן כבוד הבית הראשון. זאת אומרת, אבל בי שהוא היה חסר הבית האחרון, כל הדברים שמנינו, אותם חמישה דברים במסכת קיומה, שהם עניינים רוחניים, בכל זאת גדול כבוד הבית האחרון מן הראשון, כי הכבוד היה בבית שני יותר מן הראשון. הכבוד היה בבית שני יותר מן הראשון.
כי הקדושה העליונה אינה כל כך עם הנבראים. ולפיכך לא היה המקדש כל כך גדול ולא היה כל כך בזמן כמו מקדש שני. ואין להקשות, אם כן למה נחשב זה כבוד לבית שני? אין זה קשיא, כי הכבוד הוא מצד הנבראים. ולפיכך אמר גדול יהיה כבוד בית האחרון מן הראשון, והבן זה מאוד. כך אומר המהר"ל. ומה הפירוש של המהר"ל? הפירוש של המהר"ל הוא פשוט מאוד. ככל שהרוחניות יותר גדולה, ככל שהקדושה יותר גדולה, אז האדם הגשמי, ההתפעלות שלו אמנם יותר גדולה, אבל החיבור שלו לקדושה הזאת היא הולך וקטן. הסיכוי לחיבור שלו, ככל שהקדושה יותר עליונה, הולך וקטן. לעומת זאת, ככל שהקדושה יותר פחותה, אז הסיכוי של האדם הגשמי להתחבר עם הבית יותר גדול. כי דווקא מפני רמתו הנחותה ברוחניות, יהיה לאדם הגשמי יותר קל להתחבר. ולכן, כבוד, כבוד זה מצד הנבראים. ולכן, הבית האחרון שהיה יותר גבוה, היה יותר שנים, מבחינת הכבוד, בשביל בני אדם, זה היה הרבה יותר רציני. והיה יותר חיבור למקום. אבל פי שהיה חסר מעלות חשובות מאוד בעניינים רוחניים. לא היה אורים ותומים, לא היה אש על המזבח, לא היה רוח הקודש, לא היה ארון הברית עם הכפורת והכרובים, לא הייתה שכינה. אבל מצד האדם קושר יותר קל להתחבר. לעומת זאת בית ראשון, עם כל הקדושה העליונה שהייתה לו, אבל החיבור של האדם הגשמי עם הבית, הוא אמנם גרם להתפעלות עצומה, אבל היה חסר בו את החיבור. אני חושב למה הדבר דומה. תארו לכם שהייתי נכנס לשיעור והייתי מתחיל לתת לכם פה קבלה, זוהר, ניצוצות, עניינים. בחור היה יוצא מהשיעור, היו שואלים אותו איך היה, מה הוא היה אומר? היה, שמע, היום היה משהו. היום זה היה איזה ניצוצות, איזה רוחניות, איזה... מה שמעת? מה אמרת? לא יכול לחזור? לא יכול להגיד? אז מה אתה אומר? הוא אומר, אדרבה, בגלל זה זה היה משהו. כי לא יכול לחזור על זה. לא יכול. לעומת זאת, אם כמו שאנחנו לומדים, אנחנו מורידים את הדברים יותר בלשון ארצית, בהבנה של אוזן שומעת, אז יכול להיות שהתלמיד יוצא מהשיעור פחות מתפעל, אבל כששואלים אותו, תגיד, מה נאמר בשיעור, הוא יכול לחזור על השיעור. כי אז החיבור הוא שונה. זה בדיוק מה שאומר המהר"ל. בית ראשון, באמת, בדרגה הרוחנית הייתה עצומה. והייתה התפעלות עצומה מצד בני האדם, מצד עם ישראל, אבל החיבור היה פחות. בית שני היה רמתו הרוחנית העליונה פחות, אבל דווקא בגלל זה החיבור שלו היה יותר חזק, כי הייתה התפעלות מצד השנים, יתר השנים, והגובה של בית השני. אפשר להאריך בזה ארוכות. יש לנו ראיות מכאן ועד הודעה חדשה לעניינים הללו, ודיברנו על זה כבר בפרשת כי תישא, בעניין לוחות ראשונים ולוחות אחרונים, שלוחות הראשונים היו בדרגה עילאית, אבל אף על פי כן החיבור היה יותר חיצוני. לוחות האחרונים היו פחותים, היו מעשה פסולחה, שני לוחות אבנים, כן? היו מכתב, כן, של משה. אז היה דרגה הרבה פחותה של לוחות שניים, אבל החיבור לעם ישראל היה יותר חזק, כי התורה שבכתב הייתה על הלוחות, ותורה שבעל פה מעכשיו כתובה על לוח ליבם, ודיברנו על זה ונדבר על זה בעזרת השם עוד פעם, אבל לא היום.
לענייננו, זה בדיוק מה שאמרו חז"ל, ללמדך ששקולה שנאת חינם לגימל עבירות. היי, הרי בית שני לא דומה לבית ראשון, בית שני דומה לבית ראשון, כי בבית שני היה משהו שלא היה בית ראשון. ומה היה בבית שני? החיבור, החיבור הגדול שהיה לעם ישראל. אלא מה תגיד? עדיין זה לא מאוזן. אז רבותיי, זה כן מאוזן. מאיפה אנחנו יודעים? מהפסוק בחגי שם בפרק ב', שהרי הנביא בא ואומר לאלה שראו את בית ראשון, כמו שקראנו, מי בכם הנשאר אשר ראה את הבית הזה בכבודו הראשון, ומה אתם רואים אותו על אתה, לא כמוהו כעין ביניכם? אין שם רוח הקודש, אין ארון הברית, אין כרובים, אין אש על המזבח, אין אורים ותומים. אז הם בכו, אותם שראו את הבית הראשון וראו. ואז הנביא מחזק אותם, ואתה חזק זרובבל נאום השם, וחזק יהושע בן יהוצדק הכהן הגדול, וחזק כל עם הארץ נאום השם ועשו, כי אני איתכם נאום השם צבקות. וירשתי את כל הגויים ובאו חמדת כל הגויים, ומילאתי את הבית הזה כבוד, אמר השם צבקות. מה מילאתי אותו? כבוד. לי הכסף ולי הזהב נאום השם, נאום השם צבקות. גדול יהיה כבוד הבית הזה האחרון מן הראשון, אמר השם צבקות. במקום הזה אתן שלום נאום השם צבקות. ואז הוא ניחם אותם. אם הוא ניחם אותם, מה זה אומר? שהוא הסביר להם שהבית השני לפחות שווה כמו מה? כמו הבית הראשון, עם כל החסרונות הרוחניים, אבל הייתה לו מעלה של כבוד. אנחנו רק נסיים בהערה על הפסוק הזה, גדול כבוד הבית האחרון. קפצו על זה הרבה אנשים שלא רוצה להגדיר אפילו את שמם, שמכאן מוכח שלא יהיה בית שלישי. לא יהיה בית שלישי, כי איך הנביא מכנה את הבית השני? האחרון. אז כבר הביאו ראיה, ואומרים את זה בשם הגאון מווילנה ועוד, אבל כבר כתוב בספרים שאפשר להגיד הרבה דברים בשם הרבה רבותינו, שהאחרון זה לא אומר שהוא אחרון אחרון. אחרון, כמו שכתוב אצל יעקב, כן? שהוא הראה את בני לאה, את לאה בני לאה, וכתוב כבר שם האחרון, אף על פי שזה לא היה ממש אחרון, אלא אחרון זה הכל יחסית למה? לראשון. אבל זה לא ראיה, ובעזרת השם יהיה רצון שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך, ושם נאהבתך בהירה כימי עולם וכשנים קדמיות. כל טוב.